אז מה קורה חברים? כאן מגה רויאל בעוד סרטון חדש, והיום אנחנו מתחילים משתמש חדש בדרגון בול זי נובר 2. ועכשיו כן פתחתי משתמש חדש, הכל נשאר, הכל נשאר, כל החליפות נשארו. בינתיים אפשר לראות גם את הבית ספר הזה, דרגון בולים, את זה אני יודע. עכשיו תארו לכם, הוא מרגיש כמו היי ודברים כאלה. אז בואו בינתיים נדלג על זה. אני אוהב לעשות את זה ממש מהר. טוב. גם הסופר סייאן נשאר, אז הכל טוב. כל דקה, חכו. אוקיי. אלא אני מוכן. הנה. יופי. אז היום אנחנו ננסה לשפר את הדמות שלי. אנחנו ננסה גם לנצח כמה משימות. קודם כל אנחנו נוריד ממנו את הדבר הזה, שכמו של הכיתה שהיה רשע. אתם רואים הדבר הירוק הזה כמו שרדיץ, לא אוהב אותו. אפשר לראות ששיניתי את הדמות. נעשה אותו ככה. אוקיי. לא. אז נשים כמה בריבוע, כי אני תמיד נוהג ללחוץ על ריבוע. אז זה סופר משהו עם בול. הרי זה אמור להיות דבר מטורף, אני אשים אותו. למי שיש את הדבר הזה תגידו לי, אני לא רוצה שיהיו לי פדיחות, כאילו מי ישמע זה כדור כמו של הרעים. יאללה, עכשיו אני נראה כמו אולטרה אינסטינקט. אני עשיתי את הפנים שלו חלקות, ככה שאפשר לראות אותו חלק. לא שמתי לו את הסימן הזה כמו שיש לי גאון מעתיד עם הסריקה הזאת על העין, שזה נראה לי קוראים לזה, לא יודע. אז כן, בואו נתחיל. יכולים ללכת אל קאריל. קוראים לה קאריל? לא, קירלי. קיריל. טוב, לא משנה. אז יאללה, בואו נמשיך לשחק. שם מישהי שנראית כמו מג'ין בו. וכפי שידעתם, אני גיליתי שאם מישהו רוצה, שאם רוצים להשיג את ג'ירן וגוקו אולטרה אינסטינקט, זה חייבים כזה, שאין כסף אמיתי, אבל זה כזה לא. ואם יש אנשים שלא יודעים מה זה המשימות הסודיות, נראה לי שהמשימות הסודיות זה הכדורים האלה שנראים כמו עיגולים איפה שעכשיו אתם ראיתם. עכשיו אני הולך אליו. אני שמתי לו את הסופר סייאן, ולא סופר וג'יטה, כי סופר וג'יטה זה עובד רק על סופר של 2, וסופר סייאן, כי
כרגיל זה עובד כעל שלוש, שזה יותר שווה. שבע מאות שישים ואחת, כן, אני יודע את כל הסיפור. רדיץ. האפס. רדיץ האפס. בונה. כל המדים שם ריקים, אני יכול להפוך כבר לסופר סאי הזה. קטע. סופר סייאן, וואו, בוא נראה מה זה, לא, רגע, מה זה? וואטה. מה זה היה? עשיתי את הכדור של פריז. מזל שגוקו לא ראה שעשיתי את זה. אני סופר סייאן. למרות שזה לא מתאים להיות עכשיו סופר סייאן, כי... אני במשימות של רדיץ, ורדיץ זה שגוקו אפילו לא ידע שיש לו בכלל ילד. לא, גוטן אפילו לא נולד נראה. כן, גוטן נולד. אני לא כל כך צפיתי בדרגון בוזי, רק בסופר, אבל עדיין. טוב, אנחנו נדלג, אני יודע שגוקו סתם מקריב את עצמו. אוקיי, מה קורה עכשיו? כן, ישימו פסל של האיש הטוב עלק שהפך להיות רשע במשימות באחת לפני האחרונות. ואני חושב שאם נצחים את כל הפריזות אפשר כבר לעוף עם האינסטינקטים האלה. סופר סייה זה יותר כדאי להשתמש סופר סייה רגיל אצל פשוט שימו את האלקטרוני הזה אלקטרוני המצבן הזה לא בוא נו, נראה כמו גוהן. רק שהשיער שלו אדום. זה לא נראה כמו גוהן. אני דקה איתכם נלחם נגד מישהי שנמצאת במשחק. יכול להתערב איתכם שהיא עומדת שם 20 שנה. חושב שהיא נלחמה בי הרבה זמן. הנה. לא משנה איך קוראים לה. אבל אני הולך לנצח. היא נראית קטנה ואני נראה טוב. טוב, אז אם היא צופה בסרטון... אז שהיא לא תירחם, כי אני עכשיו מתחיל עם כל הבלגן. בואי. חושב שאני לא צריך לפרוס סופר סייה, אבל בגלל שאני רוצה לנצח את זה בכבוד, אז אני כן יפרוס סופר סייה. וואו, פספסת. בום! עכשיו את הכדור הזה של פריז. רגע. הוא של פריז? רגע, אם את חמודת נהי תפוקה לך כמה מהדקה, עוד אחד, רגע, זה לא ספיק, ויופי, ניצחתי. עד כאן חברים, היינו בדרגון בוזינובר 2, ויאללה ביי.